יש 8,000 איש שצופים הרגע עכשיו בטוויץ' ב-Ring Fit Adventure על הנינטנדו טוויץ'. אני לא אשקר, כן, אני חייב לראות לא? את זה עכשיו. למה לא? אתה רואה, עכשיו יש 8,001. אני עדיין צופה בפרסומות, כי זה טוויץ' ומיליון פרסומות, אבל כן. פרק? כן. לא. אני צריך להשתעל קצת. אני הולך להשתעל הרבה במהלך הפרק. אין בעיה, אתה עורך את זה החוצה אחר כך. אה, שיט, נכון. אני וטניה צופים ב-Ring Fit לבינתיים, וזה באמת הדבר הכי נפלא בעולם אי פעם. ביצבר, יזכור שאמרת את זה. לא, כאילו, לצפות פה בטוויץ'. הבנתי. יש לו הוראות איך לעשות את הסקרטים למעלה. ביצבר, will remember that. לסטרימר נתפסו השרירים תוך כדי, זה פשוט נפלא. אני אוהב את השגעי בפודקאסט משלו. ברוכים הבאים לגיימפוד, הפודקאסט שלו במשחקים גיימפוד, פרק 227. אני דן זרמן ואיתי... גיא פיטון עופר שוורץ. כולנו זכרנו את השמות משפחה שלנו טיפה במיוחור היום. לא, אני פשוט כאילו לא יודע למה I followed your example. אז רק אני שכחתי ויצרתי איזה טעות דרך חדשה לעשות דברים כמו שגיא עושה. לפחות הפעם יש את הסיכוי פה אני אגנוב את הפתיחה הזאת למישהו אחר. מתחשב בזה שאופי עורך את הפרק, לא, אין שום סיכוי, ואני אומר את זה, ועכשיו אתם אחרי הפרק תלכו להקליט פתיחה פיראטית שלך, ולדרוס אותי לגמרי. לחלוטין. זה כבר, כן? כבר עשינו את זה. כן, טוב, אני שותק עכשיו. אין לי מה להגיד יותר בפרק הזה. אני אשתוק, אופי ישתהל. זה לא נכון, יש לך קצת דברים להגיד בפרק הזה. טיפה מה להגיד בפרק הזה. וקצת לקחת לי את האפשרות להגיד וגם בפרק הזה. אני מצטער, אבל שוב, אתם יכולים פשוט לדרוס אותי ולהחליף את זה במה שאתם רוצים אחר כך. זהו, אז אתם תדברו וגם, על... וגם להוריד, למחוק את הקול שלך. וגם כן, בפרק הזה. כן. אוקיי, אני פשוט אלך. וזהו, אתם תדברו על The Outer Worlds, ואני פשוט אלך. גיא, אתה רוצה להתחיל? יש מלא משחקים לדבר עליהם אחרי זה. אוקיי, The Outer Worlds, המשחק החדש של... אובסידיאן. אובסידיאן. סליחה, ברח לי לרגע. שמות זה קשה. כן, שמות זה קשה, ואני כל כך עסוק בלתכנן נזימות נגד זיירמן שאני לא חושב. בכל מקרה, אז המשחק החדש של אובסידיאן, RPG, first person, מאוד פולאוטי, מאוד. בתחושות שלו, בנראות, במערכת האיסוף כל דבר שאתה רואה בסביבה שלך, מתרחש בעולם בו בני אדם יוצאים מכדור הארץ למערכות שמש אחרות, והקטע הוא שרוב האנושות נשלטת על ידי קונגלמרטס ענקיים, תאגידי ענק, שהפכו את החיים שלנו לגיהנום קפיטליסטי מהצורה הנוראית ביותר. בהמשך נביא כמה דוגמאות כנראה לעד כמה קיצוני זה ועד כמה זה נוראי, אבל they're quite horrible. זה דיסטופיה קפיטליסטית, basically. אפשר לדון בפתיחה שלו, זה לא יהיה ספוילרים, כאילו, זה הפרמיס של המשחק. פתיחה לא, זה הפתיחה. כן. המשחק מתחיל כשאיזה מדען כלשהו מגלה איזה שחיתות שמתרחשת, כשאותן חברות הסתירו מאות או אפילו אלפי אנשים במצב הקפאה, בעצם מעבירים מכדור הארץ אנשים למערכת השמש החדשה הזאת, ושם הם מתחילים לעבוד ולחיות, ואנחנו מגלים שבעצם חלק גדול מהם מוקפא. אתה אחד, האדם היחיד שהוא משחרר, ושם המשחק מתחיל. הוא שולח אותך לאיזה כוכב, ואתה אמור לעזור לו במלחמה נגד התאגידים האלה בערך. כי הוא, מה שהוא אומר זה, לפחות בהתחלה, זה לעזור לו לשחרר את שאר האנשים הקפואים בספינה הזאת. כן. אוקיי. אבל זה כזה, זה משחק פולאוט, זה... הקווסט הראשי הזה הוא כזה ברקע ולא מה שבאמת עושים רוב הזמן. כן. בעצם אתה מגיע לכוכב הראשון, מהר מאוד נפתחו, אתה מגיע לעיירה הראשונה ושם נפתחים לך 5, 6, 7 קווסטים צדדיים. ואז הקסם האמיתי של המשחק מתחיל, הדמויות
הצדדיות שלו, הקווסטים הצדדיים שלו, העלילות הקטנות והסיפורים הקטנים של כל האנשים סביבך, הם קודם כל כתובים מצוין, והם מצחיקים נורא, ולפעמים הם מדכים נורא, ולפעמים הם פשוט שמים אותך באיזה מצבים, היום אתה צריך לקבל החלטות נוראיות, ולא יודע איך להגיב אליהם. אבל כבר בהתחלה רואים את הרמה של התוכן הצדדי, והיא מאוד גבוהה. אופר, איפה בערך אתה במשחק? אני עכשיו בדיוק סיימתי עם Groundbreaker, אם היית שם. כן, אז אני בדיוק הולך לעזוב את Groundbreaker גם כן. אוקיי, Groundbreaker זה כאילו האזור השני, אבל זה לא פלנטה מלאה, זה כזה Space Station. בדיוק. זה מקום קטן יחסית. יש שם בעיקר אנשים לפגוש ולדבר איתם, ואיזה כמה קווסטים קטנים. אז בעצם כבר מההתחלה, המשחק שם לך הרבה החלטות קשות לקחת, ויש השלכות להחלטות האלה, ואני לא רוצה לספלר כלום, אבל בהחלטה הראשונה הרצינית שאתה צריך לקחת, שגם מחוברת לקווסט הראשי, מצאתי את עצמי יושב וחושב איזה 2-3 דקות, אוקיי, מוסרית אני חושב שזה הדבר שאני צריך לעשות, אבל ההשלכות של הפעולה הזאת, הפחות מוסרית לדעתי, הרבה יותר קטסטרופליות, וממש לא הצלחתי לבחור את אחד או שתיים, ולקח לי כמה זמן, ובסוף בחרתי את מה שחשבתי שהוא הנכון, ומצאתי את עצמי מרגיש מחורבן לגמרי עם ההחלטה הזאת בסוף, ברמה שכדי נראה את זה, אוי לא, מה עשיתי? והרבה זמן לא מצאתי משחק שמצליח לגרום לי להרגיש ככה. אתה לא משחק עכשיו בוויצ'ר 3? כן, אבל הוויצ'ר 3, אגב, הפסקתי, אבל הוויצ'ר 3 לא גרם לי להרגיש כל כך חזק לגבי הדברים שהחלטתי לעשות או לא לעשות. אוקיי, אני עדיין לא נתקלתי במשהו כמו הרמה של הדברים שיש בוויצ'ר לדעתי, אבל אני מסכים שהכתיבה הטובה והדמויות מעניינות, יש לו את ההומור הטריידמרק הזה של פולאוט, הומור שחור יחסית ומאוד כזה שרפ. כן. אחד, לא יודע למה. אתה... אחד האנשים הראשונים שאתה פוגש, לודוויג, הוא איזה שומר ותיק שבטוח שהרובוטים מנסים לעשות מהפכה, והוא אחראי על המחתרת האנטי-רובוטית, שולח אותך לכל מיני משימות מאוד משעשעות, ובכלליות הוא בחור מאוד מצחיק. והמון דמויות קטנות כאלה, הספר בעיירה הראשונה גם כן מספר לך על חייו הנפלאים, ובסוף אתה מגלה שהוא בעבר היה מנקה גופות, והוא מתגעגע לימים שלו בתור כזה מטפל או אוסף גופות, או מה שבדיוק היה תפקיד הקודם שלו. המון טאצ'ים קטנים כאלה נפלאים. כן, אבל... אבל? אבל מבחינת מכניקה, וזה אף פעם לא היה הצד החזק של אובסידיאן, כן. הוא בסדר, לדעתי. כן, הוא... אני לא אשקר, הוא קצת... כאילו, אני מסכים איתך, הוא מאוד... אפור מכנית, אני בחרתי דמות שמתרכזת בנשקים ריינג'ים מרחוק, זה מאוד אפור. אז אני לקחתי דמות שמתמקדת בדיאלוגים, בדיאלוג סקילס, כל הפרסוויז'ן וכאלה, ומדע. כאילו זה, יש את כמה כאלה הסקילס הבסיסיים שמעלים הרבה תת סקילס, אז יש לי סיינס ואנג'ינירינג ומדיסין, הכל הולך ביחד. אז יש לי את כל אלה ואת הדיאלוגים, וגיליתי קצת לתוך המשחק, שרוב הדברים האלה הם שיבושיים לעתים מאוד רחוקות. כמעט כל מה שעושים במשחק זה לראות באויבים, או להרביץ להם במלא, whatever, להילחם, ולפרוץ דלתות או מנעולים. אלה הדברים היחידים שהם שימושיים בתדירות אשכרה גבוהה. כל השאר זה כזה פעם באיזה חמישה קווסטים אפשר לדלג על קרב אחד. כן, אז מבחינת דילוגים זה נכון, זה לא קורה הרבה, אבל אני כן, אז אני התמקדתי גם כן במדע וב-ranged weapons, ובנוסף, אני מתרכז הרבה בלהעלות persuasion ואת היכולות דיבור שלי בכל לבל שאני עולה. וזה לא נותן לך אולי יותר מדי
דרכים לחסוך קרבות או לסיים, אבל, אבל אתה כן יכול לסיים חלק מהקווסטים או לעשות כמה דברים בעזרת persuasion. אני הרבה פעמים עושה את זה. כן, אבל מעט מאוד. כן, כן. ויש גם, יש גם סקיל של hacking שבינתיים יצא לי להשתמש בו פעמיים, אולי שלוש. בכל, בכל חור יש כאלה מנעולים ודלתות שאפשר לפרוץ. אבל hacking, שזה כאילו, המשחק מציג את זה כאילו זה מקביל, hacking אין, פשוט אין בשום מקום. יש פעם בפלנטה, יש משהו שאפשר לעשות. אני חושב שפעם בפלנטה זה קצת understatement, כי בכמה מהמקומות אתה יכול לגלות, באחד מהקווסטים הראשיים, בפלנט הזה שאתה נכנס אליו, אני לא זוכר בדיוק את השם שלו, יש הרבה hacking יחסית, ויש כמה סיטואציות בהם אתה כן יכול להשתמש בזה, אבל כן, אין ספק, פריצת הדלתות היא הדבר, ובכלליות, פריצת מנעולים היא הדבר הכי יעיל במשחק כרגע. זה all over the place. ולשדרג את זה למעל המינימום ממש הכרחי מוקדם במשחק. כן. וכאמור, אקדחים. או מלא, תבחרו אחד מהם ופשוט חייבים. יש המון קרבות שפשוט אי אפשר להתחמק מהם. כן, אני לא רואה אפשרות להתחמק מהם, ובאמת כדאי להשקיע באחד מהם. וזה מוזר במשחק של אובסידיאן, אני פשוט ממש לא ציפיתי לזה, אמרתי אוקיי סבבה נעשה דמות כזאת, זה בדרך כלל כיף לשחק דמות כאלה במשחקים של אובסידיאן. מהר מאוד פשוט התחלתי לשפוך נקודות ל-ranged weapons. כן, יש לו המון מכניקות, יש לך כמובן companions, אתה אוסף אותם תוך כדי. באיזה רמה אתה משחק את המשחק אופר? Hard. הרמה הכי גבוהה שלא מוסיפה כל השטויות של survival וכאלה. כן, אז לפחות עד כה בנורמל הקומפניונס שלי הם די אוטומטי. אתה כן יכול לשים אותם במהות שהם התקפיים יותר או התקפיים פחות, אבל אני אישית לא מצאתי את עצמי מתעסק עם זה עדיין. אתה מרגיש יותר צורך לשחק עם זה? אני לא הרגשתי שאני צריך יותר מדי עזרה בקרבות באופן כללי, אז בטח שלא כזאת עזרה מפורטת. אני אגיד, גם בהארד זה משחק קל יחסית. אז בשתי הלבלים הראשונים עוד אתה יחסית חסר יכולות, ואתה טיפה חלש, אבל ברגע שהגעתי ללבל 3 ממש התחיל לרוץ, יש יכולת מאוד מרכזית במשחק שהיא מין בולט טיים כזה, ואני תמיד שוכח להשתמש במרוב שהוא קל. עוד לא השתמשתי בזה פעם אחת עדיין. פשוט לא הייתי צריך את זה. גם אני לא זוכר להשתמש באף פעם. כמובן, כל פעם שאתה עולה לבלים, אתה יכול לשדרג את אחד מחמשת או ששת הסקילס המרכזיים שיש לך, שזה melee weapons, ranged weapons, stack, מה שדיברנו עליו מוקדם יותר. בנוסף, יש משהו שנקרא perks, שזה איזה שיפור יחסית מסיבי ליכולות הבסיסיות שלך. גם משהו קלאסי של פולאוט. אני לא אשקר, לא שיחקתי בפולאוטים מודרניים. פרקס היו כבר בפולאוט אחד. אז אני לא זוכר כלום מאז בערך. פרקס היו בפולאוט דה בורד גיים, אז אני מכיר אותם משם. זיירמן דיבר. ייי! אבל בפולאוט כאילו שלוש ועלה ממש דחפו, התחילו לדחוף חזק גם את הפרקס, אז כן, זה... שוב, זה לא פולאוט טכנית, אבל כן, המשחק הזה הוא... בוא נגיד, למי ששיחק בפולאוטים המודרניים, התלת ממדיים, זה יהיה מאוד מאוד מוכר. בגדול, תחליפו את שנות ה-50 בשנות ה-20, ואת כדור הארץ האפוקליפטי בכוכבים לא סופר אפוקליפטיים, וכן. אבל זה משהו שהרבה אנשים רצו כבר הרבה זמן, משחק שהוא... כמו פולאוט רק שנעשה על ידי אנשים שיודעים לכתוב. כן, זה נשמע כמו רעיון טוב. כן, אז הנה, עכשיו יש לנו אחד כזה. שוב, שנינו רק בהתחלה. יש כזה סטאר מאפ עם מערכת שמש שלמה, שאני מניח שבכל פלנטה יש מבחר של קווסטים וסביבות ואנשים לדבר איתם, ש... עוד לא ראינו בכלל שנינו. כן, הוא אמור להיות משחק של 30 שעות בערך. אני חושב שאנחנו באזור ה-5-6 שעות כל אחד בטח. רציתי להגיד שהוא נראה פאקינג נפלא. הוא משחק יפהפה. הסביבות שלו בכוכב הראשון בעיקר, הכוכב השני הוא תחנת חלל, פשוט יפהפיות. תחנת חלל גם מעניינת. כן, היא נראית יפה מאוד ויש בה כמה חדרים מגניבים. אבל כמובן שזה אותי לפחות לא הרשים כמו העולם הראשון שהוא מאוד פתוח ו...
כן. אני מעריך שאתה משחק אותו על המחשב? כן. כן. גם אני? כן, מה זה שוטר? זה מבחינתי מקלט ועכבר, אלא אם אין ברירה. הוא חלק מה-Xbox או PC Games, Windows, Pass, whatever. השם של זה... Xbox Game, Windows, Pass, Windows... Microsoft, something. וזה דיל די משתלם למשחק AAA חדש. אם הוא ישמור על רמת הכתיבה ועל רמת הסיפור שהוא פתח איתם, אני חושב שאני מאוד מרוצה ממנו. זה משהו אחד שאני די סומך על אובסידיאן. כמה המכניקה היחסית חלשה שלו, אני חושב שזה לא יהיה בעיה בכלל, אם ממשיך להיות שנון כזה ומעניין כל כך. זה לא שאתה יודע, פולאוט 3 היה משחק סופר מאתגר עם מכניקה עמוקה, כן? כן. איכשהו הם עדיין מצליחים לגרום לאיסוף חפצים האינסופי הזה להיות כל כך כיפי. אני לא יודע למה. פשוט אוהב להקליק על הכל בחדר שם ולאסוף את זה. כמובן כל מכניקות פולאוט הקלאסיקות, אתה יכול להפוך דברים לזה ולמכור אותם, לבנות מהם, להוסיף מודים, להוריד מודים, לשנות הכל. הרבה פחות קרפטינג אבל מפולאוט 4. שזה לפי מה שהבנתי אולי קצת מוצלח, כי היה המון המון קרפטינג בפולאוט 4. פולאוט 4 לקח את זה ממש לקיצוניות. אני, I didn't care much for it, אבל הרבה אנשים אהבו את זה והתחילו לבנות לעצמם בסיסים ו... כאלה, ואחרי זה לקחו את זה לפולאוט 76, שעובר את אקסטרה גרפטינג ואקסטרה בנייה בסיס. אנשים אפרנטלי עדיין משחקים בפולאוט 76. יש אנשים שמשחקים בפולאוט 76. יש אנשים שאפילו שילמו את $13 בחודש, כמה זה היה? כן, משהו כזה. איזה מספר מופרך. המנוי אקסטרה משהו שלהם ש... לא יודע, הסתכלתי על זה וזה לא נראה מעניין במיוחד. כן, $13 לחודש או $100 לשנה בשביל... כן, בדיוק. כמה שטויות כאלה, כמה quality of life features, וזה באמת quality of life, זה לא איזה כזה, אתה יודע, תוכן חדש, לא. זה קצת אטום, זה ה-in-game currency, וה-quality of life features האלה, ו-private world, private servers כאלה, שלא עובדים כרגע. כן, אבל הנייר לפחות, זה הפיצ'ר שבשבילו אנשים מה שקרה, שילמו נראה לי. כן, וזה כמובן הפיצ'ר שלא עובד. כן. זה לא, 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 להגנתם, זה לא הפיצ'ר שלא עובד, יש עוד פיצ'ר. זה אחד הפיצ'רים שאין. לא יודע איך זה להגנתם, אבל כן. וזה יצא בנראה לי, הדבר הזה של פולאוט 76 יצא באותו יום, או לפחות באותו שבוע, כמו Outer Worlds, אז זה ממש היה כזה ניגוד מרשים. כן, היה המון כזה מימס של תודה לבפסדה שעשו אקסטרה פרסומת ל-Outer Worlds. וסך הכל שנה טובה למשחקים שהראשי תיבות שלהם הם T-O-W. Is it? מה עוד? אה, אוקיי. The Outer Wilds? כן. Outer W. לא, פשוט משחקים שהם Outer W. כן. אני חושב ש-Outer Wilds הוא בלי זה. יכול להיות. אני עדיין נצמד לתיאוריה שלי. אתה צודק. בכל מקרה, אז כן. זה Outer Worlds, ואנחנו... The Outer Worlds, ואנחנו... בטוח נדבר עליו עוד בפרקים הבאים. כן. כרגיל, תודה לאדלי על עותק ביקורת. אוקיי. אוקיי. טוב, אז זה יודע אותו רוץ. אז עכשיו אני אדבר על מיליון משחקים? כן, יאללה. Take it away, אופר. אז דווקא באופן מפתיע, The Outer Worlds הוא המשחק הפחות מעניין שיצא לאחרונה ששיחקתי השבוע. לא שהוא לא מעניין, אבל השניים האחרים הם כאילו אקסטרה מעניינים ומיוחדים, לא יודע. אחד זה דיסקו אליסיום. שזה השם האמיתי של המשחק. כן, היה לי ברור כשקניתי את המשחק הזה, שזה הולך להיות אחד המשחקים האלה שזיירמן לא מאמין לי שהוא משחק אמיתי. זה היה יכול להיות נכון, אם זה לא היה אחד המשחקים האלה שדיברו עליהם ממש ממש בלי הפסקה ברחבי האינטרנט, אז יצא לי כבר לשמוע את השם שלו. אבל כן, על פניו זה לגמרי נראה ככה. כן, היה לו את הפוטנציאל להיות כזה משחק השנה של רוק פייפר שוטגן, ושנגיד, מה? מה הם חושבים בעצמם? כן, אבל לא היה מפורסם מדי. כן.
אז דיסקו אליסיום זה משחק שכאמור יצא ממש לאחרונה, של הגיע משום מקום של סטודיו שאף אחד לא שמע עליו עוד כמה שאני יודע. כן, איפשהו במזרח אירופה. כן, וזה משחק תפקידים נואר, עם שוטרים וכאילו בלשים וכזה hard boiled והרבה אלכוהול וסיגריות וכאלה, ממש מה שהייתם מצפים מנואר. הדמות הראשית היא, הוא שוטר, ואתם מגיעים לחקור איזה רצח, וממש יש, כאילו המשחק מחולק לחקירות וקייסז במקום קווסטים, ויש הרבה אלמנטים של בילוש ולראיין עדים ולעשות אוטופסי ודברים כאלה, והוא פשוט ממש מעניין. המשחק תפקידים שלו, השיטה שעליה הוא מבוסס, היא משהו שלא ראיתי, admittedly, אני לא משחק משחקי תפקידים שולחניים כל כך, אבל זה משהו שלא ראיתי משהו בסגנון הזה, ואני לא יודע אם זה היה יכול לעבוד במשחק תפקידים שולחני, כי זה בנוי על, יש כאילו את ה-24 נראה לי, skills, שקובעים איך, כמה הדמות שלכם טובה בכל מיני דברים, אבל כל פעם שיש משהו שהוא רלוונטי לאחד הסקילס האלה, אז זה ממש כאילו אתם מנהלים שיחה עם כאילו המנטל פקולטי של עצמכם. כלומר, למשל אם אתם מסתכלים על איזה זירת פשע ומנסים להבין מה היה שם, אז זה במקום לעשות כזה, אז יהיו סקיל צ'קס מעורבות בעניין, אבל זה הכל מנוסח בכאילו אתם מנהלים דיאלוג עם הקונספט המופשט של זה נקרא visual calculus במשחק, כאילו איזה קול פנימי שמייצג את היכולת שלכם לעשות את הניתוח הוויזואלי הזה, ואתם מנהלים איתו דיאלוג, אז אתם יכולים ממש כאילו לשאול אותו שאלות ודברים כאלה, וכל המשחק מתנהל ככה, או כאילו יש גם דיאלוגים עם דמויות אמיתיות, אבל זה הכל קורה ככה בדיאלוגים, וזה עושה את זה ממש מעניין, כי לכל תכונה כזאת יש גם אופי שמתאים לתכונה עצמה. אז נגיד יש את הסקיל של דרמה שקובע כמה טובים אתם בלשקר או לזהות כשאנשים משקרים לכם. וכל פעם כשדרמה מדבר אז זה מאוד דרמטי ופרוזאי כזה ובשפה גבוהה. ממש לכל אחד יש את הסגנון שלו. ומעבר לזה הוא כאילו מאוד מעניין באופן כללי, הוא כתוב מעניין, הוא מסקרן מבחינת התעלומות שהוא מציג, ויש כמה דמויות נחמדות, ואני עוד רק בהתחלה, אז עוד יש מקום לעוד הרבה הפתעות, ויש לו סגנון אומנותי גם מאוד ייחודי, מאוד ציורי כזה, מאוד מומלץ, דיסקו אליסיום, למי שאוהב משחקי תפקידים מהסגנון הזה שצריך לקרוא הרבה ולעשות מלא דיאלוגים, כמו כזה Planescape Torment, או הטורמנט החדש, אז זו דוגמה ממש טובה של זה, ובאמת מאוד ייחודי. הבנתי שהוא גם מאוד point and clicky כזה, כלומר, שתיאת, אין ממש מערכות קרב מורכבות? כאילו, כן, הוא point and click במובן שאתה, בעיקר מה שאתה עושה זה להסתובב בעיר הזאת, באמת ללחוץ על דברים, להסתכל על הסביבות ולעשות אינטראקציה עם דברים. זה פחות point and click במובן שזה לא כזה, אתה יודע, לאסוף מלא אייטמס ולהשתמש בהם על אייטמס אחרים. זה הכל בעיקר לקרוא טקסטים ולבחור אופציות בדיאלוגים ולעשות skill checks. אז במובן הזה זה הרבה יותר משחק תפקידים, אבל אין קרב, לא היה לי קרב אחד בינתיים. אין לו בכלל, עד כמה שאני יודע, כאילו מכניקה לקרבות. אני לא, שום דבר שאני ראיתי עד עכשיו. אז זהו, משחק מאוד מעניין למי שאוהב, כאמור, משחקים כאלה שצריך לקרוא הרבה ולקבל הרבה בחירות, וממש לשחק תפקיד. אני הלכתי על דמות של כזה crime scene investigator ארטיסטי כזה, שבעיקר מנסה לדמיין כזה איך הפשע קרה וכאלה,
אבל יש כל כך הרבה סוגים שונים של דמויות שאפשר לשחק שם, והמשחק ממש תומך בזה טוב. נייס, כן, הוא נשמע לי מאוד מעניין, וכל השבוע התבחיינתי לזיירמן שאני לא יכול להגיע אליו עכשיו, כי כאילו יוצאים אלה דברים ויש מלא משחקים. הוא גם ממש כזה came out of fucking nowhere. אה, ממש. came out of fucking nowhere. כנראה גם לא הייתי מגיע אליו עד אחרי Outer Worlds אם לא הייתי חולה. הייתי חולה שבוע שעבר לפני ש-Outer Worlds יצא, וחיפשתי משהו לשחק ולא רציתי שום דבר שהוא אינטנסיבי יותר מדי כי הייתי חולה. שום דבר שדורש יותר מדי כאילו מכניקה או זה. אז מצאתי את עצמי עם Disco Elysium והוא מעולה. אני מקווה שאני אספיק לשחק ב-2019. הוא גם עולה רק $40 נראה לי. והמשחק השני שהגיע משום מקום ששיחקתי והוא מאוד מעניין זה Manifold Garden, שזה כבר כן שם שאני חושב שהמצאת. באמת? דיסקו אליוסיום אתה מקבל, אבל Manifold Garden, דיסקו אליוסיום שמעתי עליו, Manifold Garden לא. עד כדי כך פשוט נשמע כמו שכונה בלונדון. כן, אז Manifold Garden, השכונה בלונדון. לא, זה משחק חידות, מבוסס על לשנות שליטה על כוח המשיכה. קצת מזכיר את כל המשחקים האחרים שיש בהם חידות שמבוססות על כוח משיכה. הקונספט שלו המכנית זה שאפשר, אם מסתכלים על קיר או משטח כלשהו, בדרך כלל זה יהיה קיר או משהו, אז אפשר ללחוץ על כפתור ולשנות את כוח המשיכה ככה שהמשטח הזה יהיה למטה. ובהתאם לזה יש כאילו שישה כיוונים שונים שאפשר לעבוד בהם. ובנוסף לזה, ויזואלית הוא בנוי בצורה מאוד אשרית כזאת, והכל חוזר על עצמו לאינסוף. כלומר, אם אתם עומדים כזה בקצה של הרצפה של המבנה שאתם עומדים עליו ומסתכלים למטה, אז אתם תראו מתחתכם עוד עותק של המבנה שאתם עומדים עליו, ועוד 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 עד אינסוף, ואתם יכולים ממש ליפול למטה ולהגיע לצד העליון של הדבר שעמדתם עליו לפני רגע, ויש ממש חידות שמבוססות על זה. זה משהו שקשה לתאר, אבל קל מאוד להראות, אני מאוד ממליץ להסתכל על הטריילר שלו לפחות, כי מבחינת ויזואלית הוא מדהים, ממש כיף להסתכל על ה... כל פעם שמגיעים לאזור חדש, להסתכל מסביב ולראות מה הולך שם, וזה נהיה אפילו יותר מיינד פאקי בהמשך. הוא נראה כמו איזה מונימנט ואלי מאוד מינימליסטי? נראה בכך כמו אנטי צ'יימבר. מינימליסטי עד כדי להימשך לאינסוף. הוא נראה כמו אנטי צ'יימבר פחות מינימליסטי. כן. יש פה משהו אנטי צ'יימברי מבחינת כמה שהוא מיינד פאקי, וכמה שהוא משחק עם הציפיות של מה שאתם רגילים אליו במשחקי וידאו, והוא מעניין. אני גם בו יחסית לא במקום סופר מתקדם, אז אני עוד אדווח איך הוא ממשיך, אבל בהחלט ראוי להזכיר אותו מבחינת העיצוב הוויזואלי לפחות. הוא מרהיב לדעתי. סביבות מאוד גדולות אבל, אז צריך ללכת הרבה. זה אבל כנראה צפוי ממשחק הזה ש... הגרנדיוזיות או הקודל הזה. כן. זה אותו דבר שהתלוננתי עליו באיך קראו לו, Etherborn, רק שפה זה עובד באמת. זה שוב Manifold Garden, שאינו השכונה בלונדון. ועוד דבר שנזכרתי ברגע האחרון שעוד לא דיברתי עליו, זה Control. אין לי המון מה להוסיף מעבר למה שארז כבר דיבר על המשחק. אני... פחות מתלהב ממנו ממה שארז עשה ממנו, הוא כאילו משחק טוב, הוא כתוב טוב, הוא מעניין, הוא נראה ממש אחלה, אבל המכניקה של הקרבות לא ממש עושה לי את זה, זה לא מרגיש מעניין מספיק בשביל כמה קרבות שיש במשחק הזה, וכמה זמן שכל אחד נמשך. זה בייסיקלי, זה פשוט לזרוק דברים על האויבים עד שהם חלשים מספיק, ואז לראות עליהם כמה עיריות כדי שהם ימותו, rinse and repeat. כן, זה הביקורת המרכזית שאני שומע עליה. כן, אבל כן, משחק מעניין ובהחלט כתוב טוב ועולם מעניין ובנוי היטב. עוד תלונה אחת שאני
ממש מציקה לי כל הזמן, זה שיש למשחק הזה מערכת של קרפטינג, שיש שני דברים שאפשר לעשות עם כל החומרי קרפטינג שאוספים. אחד זה לשדרג את הנשקים, או לבנות סוגים חדשים של נשקים, והשני זה לבנות מודים אקראיים. יש לכל נשק יש כמה מוד סלוטס, ויש עוד מה שקורה פרסונל מודס, שמשנים את התכונות הבסיסיות שלכם, ולעשות קרפטינג למודס זה כזה מלכודת, זה פשוט שם כדי לעצבן, זו הסיבה היחידה שהאופציה הזאת קיימת, כי כדי להגיע לרמה של מודס שתהיה לכם אי פעם סיבה להשתמש בהם, צריך לשלם יחסית הרבה ריסורסס כדי לשדרג את היכולת של הקרפטינג של המודס, וגם כשמגיעים לזה, אז המודס שעושים להם קרפטינג הם אקראיים, אז אין שום הבטחה שיצא לכם משהו באמת שימושי, ויש כמות סופית של ריסורסס במשחק, אז אני כבר כמה שעות תקוע על, אני עשיתי איזשהו אפגרייד למוד קרפטינג, זה עלה לי כמות כלשהי של, איך זה נקרא, אסטרל בליפס, זה אחד הריסורס הזה האלה, וממש כמה דקות אחרי שעשיתי את זה, נפתחה לי אופציה חדשה לסוג חדש של נשק, שאני ממש רוצה, זה בייסיקלי הסנייפר של המשחק הזה, וזה עולה אסטרל בליפ אחד יותר ממה שנשאר לי. אז ואני כבר שעות לא מוצא אף אסטרל בליק. אז אני תקוע בלי יכולת לעשות קראפט לסנייפר הזה. והכל בגלל שנפלתי במלכודת של לשדרג את המוד קראפטינג. שלא קיבלתי מזה כלום עדיין. נשמע מתסכל. חשבתי, בסדר, זה כל מה שאני יכול לעשות עם הריסורסס הספציפיים האלה. אז עשיתי את זה. אבל לא. אז מי שמתכוון לשחק בזה... אל תעשו אפגרייד למוד קאפטינג. קונסידר יוסף פורט. זה לא שווה את זה. כן. זה פשוט מעצבן. תנו לי פאקינג אסטרל בליפס. זה קונטרול. הוא מעניין. טוב, אני לא שקר. נחמד לי לשמוע פעם בכמה זמן מישהו שלא מתלהב מנו ואומר שזה הדבר הכי טוב בעולם מאז סלייס ברד. אני חושב שהוא משחק מצוין, אבל... לא, אל תגיד את זה. לא, אבל זה, דיסקו זה... אליסיום יותר טוב. אני רוצה קצת, אני, אתה יודע, זה טיפה מוריד את הפומו, טיפה. בכל מקרה זה פשוט מדגיש איזה רמה משוקעת של משחקים יוצאים בחודשיים שלושה האחרונים, שכזה The Outer World צריך להישאר מאחורי דברים פה דיסקו אליסיום או קונטרול, בכלל לא, זה כן. לא הגיוני מה קורה בחודשיים שלושה האחרונים. וחכה, עוד לא דיברתי על המשחק שבאמת ביליתי איתו את רוב הזמן. אבל זה ספוילר, נגיע עוד מעט. כן, ווילווי? אתה רוצה? כן, יש לי גישה לריינה בעצם, אני אמור לדעת את הדברים האלה. יפה מאוד, זהר, באמת אחד. כן. טוב, אז אני בניגוד לאופר וגיא, לא שיחקתי בשום דבר חשוב בשבועיים האחרונים. כאילו, אני המשכתי לשחק בהרבה דברים, אבל דברים שכבר דיברנו עליהם, מיליון פעמים בערך, שאני דיברתי עליהם מיליון פעמים בערך, כן, אני עדיין משחק בקינגדום הארץ, אני הולך לסיים עוד מעט אותו, וזה לא, אני לא חושב שזה אומר עליי דברים חיוביים, זה שזה... וואי, שנייה, לפני שאתה מתחיל, נזכרתי בעוד משהו, התלונה על קונטרול הזכירה לי. אוקיי. על Outer Worlds, הממשק שלו כזה גרוע. באיזה בחינה? יש לו דברים ממש בסיסיים שחסרים, כמו... היכולת להשוות בין כלי נשק. אוי, כן. הקומפר שלו פשוט מכוחך. אפשר לעשות קומפר בין שני כלי נשק שונים שרוצים לקנות באותה חנות, אבל אי אפשר להשוות אותם למה שיש לכם מצויד כרגע. כן, זה פשוט מכוחך. וזה פשוט דברים קטנים כאלה שפתרנו כבר לפני 10-20 שנה. אני לא מבין איך הם עדיין... אני חייב לציין שזה גם ממש הפריע לי אתמול או היום. באחד הרגעים שרציתי להסתכל על איזה אקדח ולהגיד, אוי, אולי אני אקח אותו או לא, ואז, אוקיי, אני צריך לצאת מהשיחה עם מרצ'נט, להסתכל על מה יש לי, לזכור, לחזור למרצ'נט, ולהשוות, זה פשוט, כן. לא רכשתי את הנשק.
כן, סורי, סיירמן. כן, אז אוקיי, אז דבר אחד שהמשכתי לשחק בשבועיים האלה זה Magic the Gathering Arena. כשדיברתי עליו בפרק קודם אני עדיין הייתי כזה, אוקיי, רק מתחיל, אני טועה איך זה יחזיק מעמד בתור משחק קאז'ואל ועד כמה אני אכנס לזה, ודיברתי על העומק האינסופי של ה-learning curve שלו. שבועיים אחר כך אני יכול להגיד שכן, עדיין משחק עם learning curve פסיכי. הרבה מאוד מזה זה בדיוק מסוג הדברים שמדברים אליי, בדיוק מסוג המכניקות שאני נהנה לחפור בתוכם ולחשוב עליהם ולקרוא עליהם, אז אני צולל לתוך זה בחפץ לב לתוך הדבר הזה. וגיא סובל את החפירות שלי בוואטסאפ על הנושא מדי פעם. וואו, כן, אבל אני עכשיו סובל את החפירות שלכם על The Outer Worlds, אז בסדר. אבל אני יכול להגיד שמבחינת משהו נותן לשחקן קזואלי, אני חייב לציין שאני מאוד מאוד מרוצה ממנו. דיסקליימר, שמתי עליו $10 עד עכשיו במייקרו טרנזקשנס. זה משהו שלא הייתי באמת צריך לעשות. זה יותר בקטע כזה של אוקיי, הם הציעו הצעות נחמדות ואני נהנה מלשחק במשחק, אז אני אשים עליו קצת כסף. טוב, לגיטימי. כאילו הסוג העיקרי של האיבנט שאני נהנה מהם במשחק הזה זה האיבנטים של הדרפטינג שהם עושים, וכמעט תמיד יש אירוע אחד או שניים שפתוחים בגולד ולא בג'מס, שזה הקרנסי שאפשר להשיג אותו מקווסטים יומיים. ועל ידי לא לשחק המון אני מצליח להגיע באופן קבוע לזה שתמיד יש לי דרפט אחד שפתוח ברקע. עכשיו אני משחק אותם בקצב איתי, אז כל דרפט כזה נמשך לי כמה ימים עד שאני צריך להתחיל לחדש, אבל בכמה ימים האלה אני הרבה פעמים רק מהמשחק בדרפט עצמו מצליח לצבור מספיק כדי שאני אוכל להיכנס כבר לדרפט הבא. אז הכלכלה שלו מאוזנת מאוד טוב לדעתי לשחקנים קאז'ואלים. דרפט עצמו זה סוג של אירוע שלא מתאים למי שלא מוכן לצלול לתוך המכניקות שלו, כי זה סוג קשה, אבל מצד שני זה גם סוג משחק שלא נותן יתרון לשחקנים שכבר יש להם אוסף קלפים מאוד רחב בתוך המשחק. בגלל שאתם משחקים רק עם החבילות קלפים שאתם פתחתם בדרפט, אז יש יתרונות למי שיותר מכיר את המשחק, אבל לא יתרון למי שפשוט שם יותר כסף עליו, שזה נחמד. אז בקיצור, אני כמה שבועות אחר כך, הוא מאוד מאוד טוב לשחקן קזואלי, ואני מאוד מרוצה ממנו. זה הדבר העיקרי שאני רציתי להגיד עליו. אז זה Magic the Gathering Arena. אם אתם משחקים, תגיבו בפייסבוק של גיימפד או משהו כזה, ולא יודע, תנצחו אותי מתישהו. חוץ מזה, כמו רוב הדברים, זה דברים שאני כבר דיברתי עליהם בעבר, אבל היה מבצע בחנות של נינטנדו סוויץ', אז קניתי לתום, הבן שלי, את המשחק של פו פטרול, או מפרץ ההרפתקאות, יחידת החילוץ, המשחק הרשמי. למי שלא מכיר, שאני מניח... כן, מה? אני מקווה להקשיב, לשמוע על זה לפחות כמו על... לפחות כמו. למי שלא מכיר, שאני מניח שזה רוב הקהל שלנו שעבר את גיל 15, מפרץ ההרפתקאות זה תוכנית לילדים מהסוג שקיימת בשביל למכור מרצ'נדייזינג של צעצועים, על ידי זה שהם מחליפים את כל הכלי רכב והכלים שהם משתמשים בהם מעונה לעונה. זה מקום שבו היחידה שעונה לאמרג'נסיז היא ילד וחבורה של כלבים מדברים, ובמקום שיסגרו את כל המקום הזה באשמת אי עמידה בכללי בטיחות בסיסי, במקום זה הוא ממשיך לרוץ, ומדי פעם קוראים לאנשים באזור הזה כל מיני תקלות, בעיות, כמו שהם נתקעים על הר מושלג או משהו כזה, אני לא יודע, אני לא עוקב עד כדי כך מקרוב אחרי העיות שלהם, והכלבלבים נשלחים לחלץ אותם. כמובן. אז הבן שלי אוהב את הסדרה, וגם הבת שלי בת השנתיים וקצת אוהבת את הסדרה הזאת, אז חשבתי, טוב, נתנה להם את המשחק הרשמי. הוא לא משחק טוב כל כך. עכשיו... אני בהלם, אני ממש... אני חייב לציין שגם Kingdom Hearts 358 over 2. הוא פחות טוב מ-Kingdom Hearts, אוקיי? הוא מאוד מאוד my first platformer. העניין זה שגם בתור משחק לילדים, תום מתאמן על משחקים כמו לגו, שהם אומנם משחקים מאוד, מעט מתוסבכים לילדים, אבל ה-cost of failure בהם הוא מאוד מאוד נמוך. כאילו אוקיי, הוא נכשל, הוא יכול לעשות שוב ושוב ושוב עד שהוא עובר אותם. המשחק של מפרץ הרפתקאות יכול להיות מתסכל בדיוק באותה מידה לילדים, כי עדיין יש בו קטעי פלטפורמינג שהיא בלחץ זמן או שלא טריוויאלי לעבור אותם, ופשוט אי אפשר למות בו,
כאילו אין בו קוסטופלו כי אי אפשר להיכשל בו. אם נשפוט לפי, אוקיי, מן הסתם אני לא קהל היעד בכל מקרה, אבל גם אם נשפוט לפי התגובות שתום כשהוא משחק במשחק, הוא מאוד כזה נשען לאחור בכיסא ולוחץ על A בצורה כמעט עיוורת וכזה, אוקיי, אוקיי, אוקיי. חבל שלא הבאת אותו להתארח בפודקאסט. ולדבר. אני הייתי צריך, כן, אני שמחתי הוא ישן בשעות האלה, אבל כן, הוא ממש די משתמם מזה ומשחק בזה רק בגלל שהמודלים התת מדהים בסך הכל הם מודלים מאוד מאוד טובים של הכלבים במפרץ הרפתקאות. שבינינו מי לא שיחק במשחק כי יש לו כלבים יפים. כן, זה נכון, אבל זה לא שווה את זה. הוא משחקי לגו הרבה יותר טובים בתור משחקים לילדים, Rayman Legends יותר טוב בתור משחק לילדים שכבר יש להם טיפה ניסיון בשיטה בגיימפד, לא יודע, אולי בתור My First Platformer, וגם אז לא בטוח שהייתי ממליץ עליו ולא על משחקי לגו או Rayman, ששם אתם יכולים לשחק בזה ביחד איתם, כאילו Rayman היה מאוד קשה, אבל לשחק איתו בקופ, אז הוא הצליח להיכנס לתוך הדבר הזה. זהו, אני יודע שאף אחד מכם לא תכן לקנות אותו, אבל מה שאני אומר זה שהוא משחק אפילו שיכול להחזב את הילדים בני החמש שלכם. שתדעו. לפחות זה מרשים. כן, כן. אני מניח שזה בערך באותה רמה כמו רוב המשחקים שמיועדים לשכבת גיל הזאת, והם פשוט מרצ'נדייז של איזושהי סדרת ילדים מוכרת. כן, זה לא שהיו לי המון המון ציפיות, אבל במקרה הזה החלטתי, היה מבצע, החלטתי לבדוק את התיאוריה, ואימתתי את התיאוריה. נפלא. כן. וזה מה ששיחקתי בו. סם, שיחקתי, התקדמתי גם בדוויצ'ר. הוא נהיה משעמם באיזשהו שלב קצת אחרי הבלדי ברון, ואז הוא נהיה מעניין שוב. זה החוויות שלי במשחק. כן, זה נכון. ואז נשים, מפליגים לסקליגה, והוא נהיה ממש ממש מעניין. זה עדיין לא קרה. למרות שכבר רצו לי קווסטים שם, אבל אני לא רציתי להיכנס לאזור חדש עדיין. נדבר על זה בעוד חודשיים, בקצב שאני משחק בו עכשיו. ייי. ייי. למרות שלא נראה לי שתשחק בנובמבר בכלל. כן, טוב, נובמבר הוא חודש קשה. עופר, אני רוצה לשמוע, כן, אני רוצה לשמוע במה שעכשיו במשחק שאתה הולך לדבר עליו. כן, אז עם כל המשחקים האלה שהגיעו משום מקום, דווקא זה לא ההפתעה הכי גדולה של הזמן האחרון מבחינתי. ההפתעה הכי גדולה היא שחזרתי לשחק במרוול פאזל קווסט. גיא, אתה לא היית פה בהדלפה של מרוול פאזל קווסט. אני רק שמעתי עליה הרבה. וואי, תחשוב כמה הייתי חופר על זה בוואטסאפ. כן, זה 2014. עד 2016. 2014 הייתה התקופה שממש דיברנו על זה כל הזמן. ואז בסוף שנינו נטשנו את זה, כי זה נהיה קצת יותר מדי, בוא נגיד, demanding מבחינת תזמונים ספציפיים. כן, אם אתם לא משחקים אותו קזואלי, אז אתם צריכים לשחק אותו הרבה ובשעות מאוד מסוימות. כן, אז משום מה, לא יודע מאיפה זה הגיע, חשבתי על מרוול פאזל קווסט איזה יום, ואמרתי לעצמי, מעניין איך זה עכשיו, אחרי זה 5 שנים אחר כך. זה נשמע כמו מכור לאירואין שנגמל ביום רע מאוד. מעניין איך זה. תראה, זה לא מאוד שונה מהכניסה שלי לתוך מג'יק ארינה, זה היה רק ששם זה לא היה 5 שנים אחרי, זה היה 15 שנה אחרי. איזה 15 שנה? 20 שנה אחרי. זה גם כזה, טוב, מעניין איך זה עכשיו. ותראה מה קרה. אז התחלתי מחדש את Marvel Puzzle Quest, זה בחשבון שהיה לי אז כבר מזמן נעלם. נגנה ונמכר לסינים. לא, מתישהו פשוט סגרו את כל החשבונות שהיו פתוחים שלו, כזה, עשו איזה משהו במפורש כדי... וואלה, whatever. אז גם אני חוזר אליו עכשיו, החשבון שלי כבר לא קיים? נראה לי. אוי, ואי. טוב. או שלא יודע, או שסתם לא הצלחתי למצוא את הפרטים שלי. אבל זכור לי משהו כזה. בכל מקרה, התחלתי מחדש, זה לא היה כזה נורא להתחיל מחדש. אני משחק פה עדיין, כי התחלתי אותו לפני איזה חודש כבר, פשוט לא היה מתי לדבר, או לא פרק שאני הייתי בו. אני עדיין משחק בו לא מעט, הוא עדיין ממש כיף. הם שיפרו הרבה מאוד. הם הוסיפו כמה אופציות לדרכים חדשות להתקדם, לשפר את הדמויות ולעשות את זה הרבה יותר חלק. אחת הבעיות הגדולות שהייתה אז זה שהדרך הכמעט יחידה לקבל לבלס לדמויות הטובות, שאז זה היה 3 כוכבים, עכשיו יש כבר 5 כוכבים. זה כמעט פי 2 כוכבים.
כן. הדרך העיקרית לקבל עוד דרגות לשלושה כוכבים הייתה להגיע למקום הראשון הראשון באירועים של ה-PVP, וזה דרש הרבה מאוד. אז עכשיו הם שינו את זה, קודם כל כך שיש הרבה יותר דרכים להשיג את הקאברז האלה, וגם לא רק מ-placement rewards, וגם שלא חייבים ממש למקום הראשון, אלא יש הרבה יותר קל פשוט לשפר את הדמויות. הם הוסיפו עוד מלא מלא דמויות חדשות, 4 ו-5 כוכבים, שפשוט ממשיך את הפרוגרשן טראק הזה, וממש ברור מההתחלה יש נתיב יחסית מסודר מהכוכב אחד, איך מגיעים לשני כוכבים, ואז איך מגיעים משם לשלושה כוכבים, ואיך לאט לאט משתפרים. הוסיפו עוד קצת, עוד סוגים שונים של איבנטס, חדשים קצת כתובים יותר טוב ממה שאני ראיתי בינתיים, וכמובן, כאמור, הדמויות החדשות, זה פשוט אותו משחק, רק בלי הדברים שהיו מעצבנים אז, ועם אותו המכניקה הבסיסית של Puzzle Quest, שזה מצוין, ומרוול שזה מצוין. אז אני נהנה מאוד. יש לי כבר כמה דמויות של שלושה כוכבים בדרגה גבוהה, לאט לאט עובד על להוסיף עוד. זהו, זה כיף. נשמע כמו זמן לחזור, זה הרבן. מי היה מאמין? זה אחד הקאמבקים המפתיעים של ה... כן. של שנה. קאמבק העשור ממש. יפ. אני לא יודע, עכשיו אני קצת מתפתה לראות פשוט אם החשבון שלי עדיין בחיים. אני יכול להגיד 3 משפטים על סלייד אספייר. בעבר דיברתי על כך שלא נהניתי ממנו, בגלל שעשיתי את המייקרוסופט גיימינג בלה בלה, אז עד ש... האקסבוקס פלטפורם פאס גיים פלוס פלוס, כן. אז עשיתי אותו איזה יומיים לפני שדה אאוטר וורלדס יצא, וביומיים האלה שיחקתי מלא סליי דה ספייר, ואני חייב לציין שמאוד נהניתי, כי זה משחק טוב. הניסיון השני שלי בו היה הרבה יותר מוצלח. אני לא יודע, אני מרגיש שהם הוסיפו כמה קלפים חדשים. סיימתי אותו עם הדמות הראשונה, ועכשיו אני משחק קצת עם הדמות השנייה. השלישית היא דווקא הכי כיפית לדעתי, למרות שעוד יש דמות רביעית שעכשיו בבטא, ואת זה עוד לא ניסיתי בכלל. כן, הבנתי שהיא מאוד מורכבת לשחקנים חדשים. בכל מקרה, הוא אחלה, ואני חוזר בי. יופי, זרמן, אתה צריך לשחק סלייד אספייר. עוד קאמבק מפתיע של השנה. חובתי ל... מעריצי סלייד אספייר שמקשיבים בפודקאסט, אני מצטער. עכשיו רק חסר כאמור שזיירמן ישחק בזה וגם יגיד שהוא חוזר בו, ואז זה בכלל יהיה... אני לא בטוח שאני מוכן לזה. אני כרגע, אוקיי, אני התחלתי לשחק במג'יק, ובגלל מג'יק אני חזרתי קצת לשחק דומיניאן, וכאילו, אוקיי, יש גבול לכמות הדק בילדינג גיימס שאני יכול שיהיו לי בחיים בשלב הזה. אתה רוצה שאני אעשה לך קצת קורס זריז בהארדסטון? שלא שיחקתי 3 שנים, אז אין לי מושג, כאילו. כן. לא, הארדסטון הוא פרסונה נון גרטה עכשיו. כן, זהו. נכון, שכחתי, אנחנו שונאים את בליזרד, נכון. אבל יש את המשחק קלפים של ליג אוף לג'נדס שאמור לצאת בקרוב. שאותם אנחנו לא שונאים עדיין, בגלל סין או משהו. נכון. אז אחלה. שונאים אותם על דברים אחרים קצת. זה תמיד היה נכון, כן. רגע אחד, אני רק רוצה לעצור לשנייה בשביל הודעה חשובה. אני הצלחתי להפעיל את החשבון שלי במרוול פאזל קווסט, ומסתבר שעדיין יש לי את הכל. היי, מרשים. כן, עכשיו לצאת ממנו מהר. לא, תסתכל על תור. לא, אני לא יכול, אני לא רוצה רילפס לתוך המשחק הזה כרגע. יש לי מסיק, אוקיי, הבעיה הכי גדולה שלי זה ש איכשהו נהייתי בן אדם שמשחק בחודשיים האחרונים, נהייתי בן אדם שמשחק משחקי מולטיפלייר. זה היה רק ביט סייבר עד לפני בערך חודשיים, שזה לא בדיוק משחק מולטיפלייר, אבל כן עשיתי קצת סקור צ'ייס עם חברים וזה, ואז הצטרף אליו גם Magic the Gathering Arena וטטריס 99, והבעיה משחקי מולטיפלייר זה שאין להם סוף, אז אני פשוט ממשיך לשחק בהם כל הזמן, וזה מאוד אימפוזינג על זמן המשחקים שלי עכשיו. אז אני לא הולך להיכנס גם למרוול פאזל קווסט. ליג אוף לג'נדס. כן. ובואו נסכם את זה בזה. אז חדשות. אז ב-2022
בין, אם כבר דיברנו על League of Legends, אז אולי אני אתחיל. כן. אז היו, ראיות חגגו 10 שנים ל-League of Legends, שזה כשלעצמו נחמד. הם לא עשו את זה על ידי להפיץ שיר חדש ל-KDA, וזה מאוד מאכזב אותי באופן אישי. בתור מי שלא משחק. מה הם עושים שם? כן, לא ברור. זה נכון האמת. זה חבל. אני בטוח שהם יעשו את זה מתישהו. אני מקווה. אבל מה שהם כן עשו, זה להכריז על המון דברים, בפרט הרבה דברים שאינם League of Legends, וגם דברים שהם כן League of Legends, אבל בצורות קצת אחרות. אז אני אגיד את זה בקצרה, ויש עוד פרטים אצלם כמובן, אבל בגדול, הקו הכללי של זה, הם מתחילים לנסות לפתח עוד סוגים של משחקים, או דברים שאינם משחקים. דברים שאינם משחקים, ראוי לציין, הם עושים כבר כמה זמן, כל מיני קומיקסים ודברים כאלה, אבל הם ספציפית הכריזו עכשיו, הכל באותה הכרזה של 10 שנים, עשו סטרים כזה ארוך, הכריזו על הכל ביחד. אז קודם כל יש גרסה של League of Legends למובייל, שהולכת לצאת ב-2020, זה נקרא League of Legends Wild Rift. זה ממש מובה 5x5, עם הדמויות של League of Legends, עם המפה של League of Legends, וכל הבסיס הוא אותו בסיס, אבל זה מותאם למובייל, וזה אמור להיות משחקים קצרים יותר, 15-20 דקות זה מה שהם אמרו, שזה מאוד מעניין. גם TFT, האוטו-צ'ס שלהם, גם יצא למובייל. יש את המשחק קלפים שהזכרתי, שנקרא Legends of Runeterra, שגם אמור לצאת מתישהו, הוא עכשיו בבטא. מאוד מאוד הרסטוני כזה, אבל עם כמה שינויים מכניים שהם הכניסו שם. חוץ מזה יש עוד איזה כמה משחקים שהם הציגו שאין להם אפילו שם עדיין, שנקראו כזה Project A ו-Project F. אך, איך הם טובים בקודנים שלהם. כן, אבל ספציפית Project A הזה, שהם אומרים שהוא בשלב יחסית מתקדם, זה שוטר, כזה class-based shooter בסגנון Overwatch, שלא קשור לעולם של League of Legends, עד כמה שהבנתי. אוקיי. ופרוג'קט, יש עוד אחד, פרוג'קט F או משהו כזה, הוא כזה hack and slash, שכן קשור לעולם של League of Legends. אוקיי, זה נשמע כמו חברה מתחרה? כן, אני לא יודע, בניגוד לבל ומה שקרה עושים משחקים. דווקא דיברתי על בליזרד? כן, אוקיי, זה יותר בליזרד, נכון. כן? מעניין. יש להם לאנצ'ר? לא. יש להם אפילו הקליינט של League of Legends עצמו הוא לא במצב מדהים. אז הם רק עכשיו, ממש החודש, הוסיפו את האופציה שהקליינט יזכור את הלוגין שלך. הולי פאקינג שיט. זה לא אחד המשחקים המצליחים בעולם? עד עכשיו היה צריך להכניס את הסיסמה כל פעם מחדש. What the fuck? כן. 2019, מה יש להם? כן. 10 פאקינג שנים זה לקח להם. זה משחק שעושה מיליארדים. כן. אני לא יודע. עוד משהו שהם הכריזו עליו זה סדרה מצוירת. נקראת Arcane. שהם גם עובדים עליה. בעולם של League of Legends. נראה לי בעולם של League of Legends, כן. כן, בטוח בעולם של League of Legends. בקיצור, יש הרבה דברים, בעיקר לדעתי הכי מעניין זה הגרסת מובייל, אבל כאילו נראה מה יהיה עם השאר, בהחלט יש לזה פוטנציאל להיות מעניין, ויש לזה פוטנציאל להיות גרוע, אז נראה. כן, אופי, עכשיו אנחנו עושים ככה את כל האופציות. לא, לא נכון, זה יכול גם להיות... סתם בעידני. כן. אוקיי, I stand corrected. תודה, עידן. זיירמן, אתה מכל האנשים תשכח את האופציה להיות בינוני. כן, צודק. כן, עוד חדשות. כן. דחיות. כן, כל המשחקים בעולם נדחו. כן. שזה דווקא לדעתי משמח. אני איתך. זה משמח כשמשחק אחד נדחה, ואז נדחו את דום אטרנל, וזה מאוד כזה... עשה לי קצת, פינה לי את הלוז בנובמבר טיפה, זה מאוד נחמד, אבל
כשבהדרגה דחו את הכל לחודשים מרץ עד מאי כזה, דחו את דלסטובה 2, דחו את הוואץ' דוגס החדש, דחו את כל מיני משחקים של יוביסופט, אנחנו עושים לינק בשונות, אז זה פשוט מעביר את העומס לחצי השני של 2020. זה לא מפזר את זה בצורה. זה כן מפזר את זה, כי דלסטובה נדחה לסוף מאי, וואץ' דוגס נדחה למתישהו ב-2020, שנה תקציבית 2020, אז יכול להיות גם שזה יהיה תחילת 21, כל המשחקים של יוביסופט בעצם ניתחו לתקופה הזאת. זה פחות משמח אותי בקטע שזה מפנה את פברואר לסייבר פאנק. סייבר פאנק יוצא באפריל. לא זוכר, הדבר השני שיוצא בפברואר. היו שלושה משחקים גדולים שיוצאים בפברואר, עכשיו יש אחד. כן, כולם בוטלו בערך. ניתחו, סליחה, כן. כן, אבל לא, זה משמח אותי בקטע שסוף סוף רואים כזה דוגמאות היי פרופייל של חברות שאומרות, טוב, אנחנו, תקשיבו, אנחנו צריכים עוד קצת, אנחנו יודעים שכבר הכרזנו על תאריך, אנחנו צריכים עוד קצת זמן כדי שלמשחק הזה יהיה באמת פולישט, ושהוא באמת יצא טוב. במקום להוציא משחק גרוע, ואז להגיד, אוי, סורי, טוב, בסדר, נתקן את הבאגים. זה מעניין, כי ביוביסופט, אובייסלי, יש כנראה איזו בעיה קצת יותר גדולה, כי מדובר על שלושה משחקים שאחד מהם מחשיבים אותו כבר לאיזה קלאסטר פאק אחד גדול ובלתי נגמר. אבל לגבי כן, אוקיי, יוביסופט זה עניין אחר, אבל The Last of Us ו-Doom Eternal, שניהם לגבי The Last of Us אין לי בעיה שיקחו גם הזמן שהם רוצים. אני חושב שהם הרוויחו את הזכות הזאת שלא נתלונן, וניתן להם לעשות את העבודה שלהם כמו שהם יודעים לעשות אותה, אבל הם כאילו לא פעם ולא פעמיים כבר באו ואמרו, טוב, אנחנו לא נותנים יותר תאריכי יציאה שאנחנו לא בטוחים שהתאריכי יציאה האלה ודאים, והעובדה שהם דוחים את זה יכולה או להיות אנחנו הולכים להיות נחמדים לעובדים שלנו ולא לתת להם להיות בקראנץ' משוגע, או הצד השלילי יותר, העובדים שלנו הולכים להיות שלושה חודשים יותר בקראנץ' משוגע. אני לא יודע איזה משתי האופציות אלה. הסיבה העיקרית לקראנץ' היא בדרך כלל, טוב, הסיבה העיקרית לקראנץ' היא של לא יודעים לתכנן דברים כמו שצריך בתעשייה הזאת, אבל חלק מהסיבה הזה זה שקובעים דדליין, ואז טוב, חייבים לסיים את המשחק עד אז. אז כן. הם באופן מאוד ספציפי ומוצהר לא עושים את זה. בכל מקרה, אז אני בעד, אני רק מקווה שזה לא מסתיר מאחוריו משהו שלילי יותר, או באמת כן. איזה בעיה לעובדים של החברות האלה, וכו וכו. אבל לפחות נוטי דוג יכולים לקחת את הזמן שלהם. The Last of Us יצא מה בה? 3-4 חודשים האחרונים של הפלייסטיישן 3, אני לא אופתע עם 2, יהיה הדמוי שלו בפלייסטיישן 4, פשוט שירת הברבור האחרונה, או בעצם במקרה הזה אמור לצאת משחק אחד גדול אחריו, אבל עדיין. איזה? Ghosts of Tsushima. נכון, יש עוד את זה, שכחתי ממנו. אוקיי. טוב, וחוץ מהדחיות האלה, אז הדבר המרכזי שקרה, הוא קרה משהו כמו 4 דקות אחרי שהקלטנו את הפרק הקודם, אז בעצם כשהפרק הקודם פורסם זה כבר היה זה כבר היה אחרי שזה קרה, אבל זה עדיין היה מספיק גדול לדעתי כדי שווה לדבר על זה. היו הרבה דיבורים בפורטנייט לקראת סוף עונה 10, ומה הולך לקרות כשעונה 10 תסתיים. הרבה אנשים ציפו לאיזה משהו גדול, ומה שקרה זה שכשהעונה הזאת נגמרה, המשחק הפך לחור שחור. ליטרלי, כן. כל המפה נשאבה את החור שחור, אי אפשר היה יותר להתחבר למשחק ולשחק, אפשר היה רק לראות את החור השחור הזה, והחור השחור הזה הרוויח כמה מיליוני צפיות ביוטיוב ובטוויץ'. כן, סך הכל הגיוני ששני מיליון איש יצפו באנשים מסתכלים על חור שחור במחשב שלהם. יפ. פורטנייט. ייי. העולם בו אנחנו חיים. אחרי כמה ימים המשבר הסתיים ופורטנייט עלו מחדש עם לא עונה 11 אלא פרק 2, עולם חדש, אבל זה היה צעד שיווקי מאוד יקר וכנראה שמאוד מוצלח מבחינתם, הם היו מוכנים לעשות את הדבר הזה. להוריד את פורטנייט למשך יומיים שלושה זה משהו פסיכי מבחינת העלות של זה לאפיק בעצם, אבל היי, לנו היה איזה כמה עמים נחמדים לספקולציות, אני אומר ספקולציות, אבל תכלס רוב האנשים הניחו שזה מה שהולך לקרות, ולהתרשם מזה שמיליוני אנשים צופים בחור שחור ביוטיוב. זה גם בטח היה איזה תרגיל שיווקי לגרום ליותר אנשים להוריד את הלאנצ'ר שלהם.
בסופו של דבר. אני חושב שזה, אני חושב שזה פשוט מטאפורה לתרבות של יוטיוב וכל הזמן שאנשים מבזבזים בצפייה באיזה או משהו. כן, או שזה פשוט טריק שיווקי מתוחכם שעבד להם. כן. זהו, זה הכל הפעם. אם אתם רוצים להקשיב לעוד פרקים של גיימפוד, אז אתם יכולים להיכנס לגיימפד.co.il, ושם אתם גם יכולים לראות את כל את מעט פוסטים ובעיקר הרבה פרקים של גיימפוד שאתם יכולים להזין אליהם, ומשם קישורים גם לדף הפייסבוק ולחשבון הטוויטר שלנו. וזהו, להתראות. יאללה טוב לכולם, בוקר טוב, שיעול אחד לסיום. תודה רבה. Oh, yeah.